כאשר הזירה בעזה בוערת, אז אצלנו בחדשות ממשיכים גם עם סרטונים ויראליים להקנית את גנץ, וזה גועל נפש. רבותיי, זה בעידן של מלחמה, גם אם תקראו לזה מבצע, ובעידן כזה תמיד העם צריך להתלכד. הבחירות הגיעו בתקופה לא טובה, לא, הם בדיוק במועד, אבל מה שלא טוב, שהמבצע יכול להשפיע על ההצבעות. אינני יודע מה בדיוק תהיה השפעה, האם ההשפעה תהיה בעד מפלגת הימין והגוש הימני, שעכשיו עושה שרירים ומעביר כוחות רבים, כוחות עם מילואים. ורבותיי, גיוס מילואים זה דבר לא מש... זה לא הדבר שמראה על רוגע, אלא דבר שמראה על כוונות רציניות שלא לוותר לחמאס. אין שום הפסקת אש, רבותיי. שקט מול שקט זו לא הפסקת אש, וזה לא הסדר מדיני. הגיע הזמן שנבין את זה. הגיע הזמן שניתן לרמטכ"ל לבצע את תפקידו. הגיע הזמן שהפוליטיקאים יסתמו את הפיות שלהם. הגיע הזמן שכל האלופים לשעבר וכל מיני אנשים ממערכת הביטחון לשעבר שיסתמו את הפיות שלהם. מספיק עם הפרשנות. זה לא עוזר לאף אחד, זה עוזר רק לצד השני, שיכול לנחש את הצעדים שלנו ואת המניעים שלנו, ויכול לעשות ככל העולה על רוחו. החמאס נפגע במה? נפגע במחסנים, נפגע בבתים, ברכוש, ואף אחד מהאנשים שלהם לא נפגע. הם ירדו למחתרת, ואנחנו בכלל לא מצליחים לפגוע בהם. ככה לא מנהלים מלחמה. צריך לסגור את כל התמיכה שאנחנו תומכים בעזה. צריך להוריד את השלטר של החשמל. צריך להפסיק העברת סחורות. בוודאי ובוודאי להשאיר את עזה עם גבול למדינת ישראל שהוא גבול סגור. ומי שמגיע לגדר ומי ששולח בלונים, זה לא צחוק, זה לא בלונים של מסיבה. צריך לנטץ אותם בכל מקום ולא לחשוש. העולם כבר לא מגנה אותנו כמו שפעם. יש לנו גם את הגיבוי של נשיא ארצות הברית, ורבותיי, זה המצב. הלוואי ונשיא ארצות הברית לא ירד מהתפקיד שלו, כי הוא טוב למדינת ישראל. גם אם הוא בוחר לתת הצהרות שעוזרות לביבי, זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה טובת המדינה. אז זה המצב. אז כשאתם יושבים ביחד ביום שישי ומדברים, אל תקטרו. תתחילו לצאת ותתנדבו. תתנדבו בכל דרך שאתם יכולים. תתנדבו בכך שתקנו את המצרכים שלכם מהסוחרים של עוטף עזה. כי הם פושטים את הרגל. הם בקריסה כלכלית. תתחילו להתנדב בכך שתלכו לשמוח באירועים של מבוצעים בעוטף עזה, בין אם זה בר מצווה ובין אם זה חתונה. תלכו לבתי החולים בכל הארץ ותחזקו את נפגעי החרדה. אני גם חושב שמי שיש לו את הכוח הנפשי, הוא יכול גם להתנדב במחלקות אונקולוגיות.
אבל נפגעי החרדה הם כרגע הראשונים שצריך לתמוך בהם. החרדה נובעת מהמצב המלחמתי במרכאות או מה שקורה בעוטף עזה. אז צאו מהנוחיות, תצאו מהנוחות, תוצאו ותעשו משהו כפי שמדינת ישראל צריכה לעשות על כל תושביה. ואהבת לרעך כמוך.